מה שנקרא פייק ניוז, אגב, אלכסנדרה, פייק ניוז בתחום העסקי, שזה לא פחות מהפוליטי. ועכשיו טבע תובעת. יפה, וטבע תובעת, ואיתנו אופרי מלר פרי, שהיא מנהלת יחידת נוטרילון טבע ישראל, וגם מירב קריסטל, שלום, קודם כל שלום לך, בוקר טוב. ומירב קריסטל כתבתנו, שלום גם לך, בוקר טוב, מירב. זה קרב הפורמולות הגדול. אתה שואל אותי, כן, זה קרה בפורמולות, אבל לא בפורמולה, אלא בבית משפט ועל שם טוב בעצם. הייתה שם תופעה שקורית המון בתרחובות חלב לתינוקות וגם בתחומים אחרים, של איזושהי היסטריית רשת שהתחילה משינוי בעצם באתר הייצור של התרכובת. שונה המפעל, החברה הודיעה שאין לזה שום משמעות, הפורמולה נשארת אותה פורמולה, תהליך הייצור נשאר אותו דבר, וההורים בכל זאת החליטו לטעון שיש איזשהו שינוי במרגישים, שינוי במרקם, חלק קטנו, שיש לילדים שלשולים פתאום והקאות. עכשיו, חייבים להגיד שהיו כאן הורים אמיתיים שטענו את הטענות האלה, כמובן שלילדים שלהם אכן היה שלשול, או מה שזה לא יהיה, אבל זה לא היה קשור לשום שינוי בפורמולה, לא היה כאן איזשהו קשר ישיר וסיבתי לנוטרילון, יכול להיות שחלק היו רגישים, יכול להיות שחלק פשוט היה להם וירוס. אבל איך יודעים שזה סימילאק? מירב, איך יודעים שסימילאק עומדים מאחורי הדבר הזה? אז נוצר מצב שכל ההורים שהיו להם את התופעות האלה בעצם התקבצו והתחילו ללבות אחד את השני, וכאן נכנסת לכאורה המתחרה, שרואה את האש הזו, את הגיצים האלה, ומלבה אותם לכאורה בכל מיני חשבונות פייקים, ובהמלצות על סימילאק, ובפוסטים משל עצמה, שבעצם אומרים, גם לי, מלא ילד שלי, שלשול, עברתי לסימילאק וכו' וכו'. כל זה כמובן לכאורה התברר בבית המשפט, ובעזרת איזושהי חברה שמתמחה בליצור שיח ברשת. אוקיי. טוב, תודה רבה מירב על הדיווח הזה. אופרי, בואי נשוב אלייך. הרגשתם את זה ממש פתאום, זה כמו גל, צונאמי כזה או מה? אז אני רוצה רגע לעשות, אני לחזק את מה שמרב אמרה ולחזור אליהם. כן. בעצם נוטרישיה, החברה היצרנית של נוטרילון, שהחברה מספר אחת באירופה, משווקת ל-140 מדינות, עברה לאתר יצור חדש, state of the art, האתר הטוב ביותר של נוטרישיה שקיים היום, לא נעשה שינוי בפורמולה, לא היה שינוי. פשוט למפעל חדש והחליפה את ה... פשוט למפעל חדש, וטוב ומקביל טבע על גבי כל המוצרים שלה, החליפה מלוגו טבע בעברית ללוגו טבע באנגלית, זה מה שקרה. מתי שמת לו שקורה משהו? אתם שמים לב שיש גל של ירידה במחירות? אתם שמים לב להרבה פוסטים? אז אמרנו שהיה מעבר מפעל, ושהיה שינוי של לוגו, והמוצרים היו בשוק על המודפים כמה חודשים, ורק בתחילת ספטמבר, בעונה שהיא מאוד מאוד רגישה, כי תינוקות בפעם הראשונה נכנסים למסגרות החינוכיות, תינוקות שהיו בשנה שעברה חוזרים, אנחנו מכירים את חודש ספטמבר, שהוא חודש עם תחלואה מוגברת, ואחרי חודשים שילדים כבר אכלו את המוצרים, מהמוצרים החדשים, מהמפעל החדש, פתאום יש גל, פתאום הרבה אמהות מדווחות ומתלוננות על שלשולים ועל כל מיני תופעות נוספות. לנו היה ברור שיש פה משהו שהוא חריג. מיד, אני אגיד לכם מיד גם למה. זיתם את זה? איך ניתרתם את זה? זאת אומרת, איך זה קורה? לקח לנו רגע זמן, אבל הבנו שיש פה משהו שהוא לא משהו שהוא סביר. למה? מכיוון שאם יש משהו וקורה משהו, הוא קורה על עצבה ספציפית, על מוצר ספציפי. אבל בשוק היו הרבה מאוד מוצרים, עם עשרות יחידות שנמצאות, מפורמולות שלב 1, 2, 3, קו הפורמולות הנרחב והטוב שיש לנוטרילון, הכל היה, והתלונות היו על הכל, על כל העצבות, על כל המוצרים, וברגע שיש משהו כל כך רחב... אבל אתם בעלי ניסיון, הרי אם כל ספטמבר או בתחילת שנת לימודים זה אותו סיפור עם השלשולים, אז כאילו למה התרגשתם הפעם? כי היה טיימינג מוזר, השיח ברשת היה שיח מוגבר, לא סביר, ואנחנו גם יודעים שהיו בתוך השיח הזה, אנחנו ניתרנו אותו, ואנחנו יודעים בתוך השיח הזה שהיו פרופילים של מסחרים, פרופילים שזאת לא אימא. זיהיתם בוטים שמעדדים את הדבר הזה? למדתי שלא קוראים לזה בוטים, בגלל שזה פרופיל. זה פייקי, פשיבי, ככה קוראים לזה, אבל בעצם עומדת מאחורי זה. לא משנה, השם לא לבנתי. חברה מסחרית, לא אימא, לא תינוק, מישהו. התחלת בבדיקה סמויה כדי להתחיל לאתר את זה?
אני יכולה להגיד שפנינו לפייסבוק ועידנו אותם על פרופילים שאנחנו חושבים שהם פרופילים שהם לא אמיתיים, ועובדה שהם אוסרו מהרשת, ככה שזה מדבר בפני כמה עצמו. כמה נזק להערכתך דבר כזה גורם? כי בואי נגיד את האמת. למרות שאנחנו נכנסים לפעמים ורואים שזה פייקים, עדיין כהורה, אתה נורא חושש, בגלל כל הסיפורים שהיו פעם בישראל, אתה ממש הרגשתם את הנזק הזה? אנחנו הרגשנו את הנזק הזה, וצריך רגע להבין את הקטגוריה הזאת. זאת קטגוריה סופר רגישה. הורים שבחרו במוצר אחד, הם בחרו בו, ועכשיו הם רוצים להמשיך איתו לאורך כל הדרך. וברגע שמעררים להם את האמון, ומישהו, והיו אמירות מאוד מאוד קשות שנעשו, כמו אין אשן בלי אש, כאילו נתנו, עיררו מאוד את האימהות בשימוש ובביטחות של המוצא. קונספירציות, מה שנקרא, מכונות שקרים מתוחכמות עובדות כך. למה אני שואלת אם עשיתם בדיקה סמויה? אתם הלכתם אחורה, גיליתם מי השורשים, אתם יודעים היום להגיד בוודאות שמי שעשה את זה, אלה המתחרים הישירים שלכם? תראי, לא חברת טבע ולא המשרד המלווה שלנו, של משרד עורכי הדין, היו ניגשים לכזאת תביעה, אם לא היינו יודעים שיש בידינו את ה... חומרים הנדרשים כדי לפתוח בהליך משפטי, בתביעה מאוד משמעותית, בוודאי. אוקיי. יש לנו תגובת חברת לידר. שקשורים למשפיעניות שכתבו את הדברים. נכון. כתב התביעה התקבל לאחר פרסום דבר התביעה. בשלב זה היועצים המשפטיים של לידרס לומדים את תוכנו ויגיבו לטענות השונות בבית המשפט. נמשיך לעקוב. תודה רבה לך. תודה רבה.